זאת המילה. לכשתתחתן, עטילה, אני לא בטוח שעוד יהיו הזמנות שככה שולחים בדואר וקונים בולים, וזה למה, שים לב לאלון המשמח שמופץ בציבור החרדי בשבועות האחרונים, כל יום מופץ אלון שמרכז את כל השמחות במגזר באותו יום. מה, יש עיתון מיוחד שאומר, קובי מתחתן עם חווה? לגמרי. לא קובי שלנו. אתה מחפש מסיבות בעיתון, אז יש מי שמחפש חתונות, אולי שווה לעשות תחרות. כאילו אנשים יושבים ומסתכלים ואומרים, החתונה של דוד היום, בוא... ממש כך, ובואו נראה כמה הזמנות שכאלה. אהרון דוד מתחתן עם חנה, אבל נחמן יונתן, עם מי מתחתן? שים לב, אין שם לקלה שלו. הדרת נשים בהזמנה הזו. נחמן יוסף מתחתן עם בת גילו, שאין לה שם. משה גם כן עם בת גילו, זה נראה כמו ביגמיה, שניים עם אותה בחורה, אבל יש פיצוי, הנה ההזמנה האחרונה. החתן עם בת גילו, אין שם לא לחתן ולא לקלה, אבל כדי לעניין את הקוראים של אותו אלון, אני רוצה לספר לך שמובאים שם כל יום טיפים מאוד מעניינים ומעשיים, אפילו אותך הם היו מעניינים, עטילה, טיפים לחיים, תראה את זה תחת הכותרת, במה ציבורי, דרכים לחיסכון בבנקאות ובביטוח, 10 כללי הזהב להורדת לחץ דם. לחץ דם אחרי שאתה מתחתן זה דבר חשוב מאוד לשמוע עליו. ושים לב לזה, למה כדאי לפזר כמה מסמרי ציפורן על השיש ומתחת לכיור, עטילה? לא יודע. אתה לא יודע. אז בטח בשביל זה שאתה משמח, לא? זה מבריח נמלים, עטילה. ואני יכול להפוך אותך למנוי בחינם על אותו אלון. ממחר בבוקר זה אצלך במייל. קובילה, אגיד עיניי ידידי. תודה.